שלום. במסגרת הלימודים בתרבות ישראל, שלמדנו על למידה בחברותא וקריאה יחפה, התבקשנו לענות על מספר שאלות, אז אני אנסה לענות. אז השאלה הראשונה היא, במה שונה הלמידה בחברותא מלמידה רגילה? אז איך שאני רואה את זה. למידה בחברותא זה למידה בעצם של מספר אנשים ביחד. מספר אנשים ביחד זה אומר מספר דעות שונות שיושבים ביחד, אנשים שונים, רקעים שונים, מגוון שונה של דעות, ובעצם כל אחד הוא יכול לשאול שאלה, להביע דעה, עוברים על הטקסט ביחד ומתחילים ללמוד אותו, בלחקור, בלשאול. לא תמיד יש תשובה, לפעמים אין תשובה, לפעמים אין הסכמה, אבל ככה לומדים, וכל אחד יש לו בעצם דעה שונה, או שמסכימים על הדברים למען האמת. אבל זה נותן עוד ועוד פרספקטיבות, עוד ועוד סיעור מוחות שנותן לך עוד תשובות לאותו נושא. לעומת למידה רגילה, שבלמידה רגילה יש מורה שמתווה לך בעצם את הלימודים, שלעיתים הוא מוביל אותך לאן שהוא רוצה להוביל אותך, לתשובה שהוא רוצה להוביל, למסקנות הנכונות שהוא רוצה להוביל אותם, כאילו יש תוכנית לימודית מאוד מאוד ברורה. ובחברותא אין מישהו שהוא האחראי, הוא המרצה, כי כולם בעצם שווים. ככה אני רואה את זה. אז זה בעצם ההבדל של לימודה בחברותא מלמידה רגילה. אז השאלה השנייה שאני אנסה לענות עליה, מה תורמת הלמידה בחברותא? אז זה קצת חופף למה שעניתי קודם, שעצם זה שהלמידה היא משותפת, וכל מי שיושב בעצם בחברותא, אם זה 4 אנשים, 8 אנשים, כל אחד בא מרקע שונה, עם דעות שונות, עבר כל אחד והמטען שלו, ובעצם כולנו נחשפים לאותו הטקסט. וכל אחד מעלה את השאלות שלו, ובדרך כלל זה מה שיותר לפעמים פוגש אותו. וזה מציב אותנו קודם כל על אחד הדברים שזה תורם בלדעת ללמוד לשאול שאלות. זה לא כזה פשוט, זה נשמע נורא פשוט, מה, זה רק לשאול שאלה, אבל לפעמים לשאול שאלות זה גם קשה, ומה שיותר קשה מזה לדעתי, זה לדעת להקשיב לדעות של כולם. בקשב אמיתי, כאילו, וזה גם לא תמיד קל אם אנחנו לא מסכימים עם מה שנאמר, ואנחנו צריכים להקשיב, וזה בסדר, זה בסדר לא להסכים, זה בסדר אם יש ויכוחים, וזה חלק מהלמידה, בעיניי זה רק מעצים וזה רק מגדיל, ברגע שאני שומע עוד דעות של אנשים אחרים, וזה פותח את הראש בצורה מהממת, וזה בעיקר גורם לנו להקשיב לאחרים, לא רק לתוכן הזה, אלא בכלל. זה גורם לנו לכבד אנשים, לכבד דעות של אחרים, ולפעמים אנחנו לא תמיד עושים את זה בצורה כל כך ברורה מאליה כמו שזה נשמע. אז זהו. שאלה שלישית שאני אנסה לענות עליה, באילו הזדמנויות ניתן להשתמש בלמידה בחברותא? אנחנו בשיעור בעצם למדנו את זה בתרבות ישראל, שזה לימודי תנ"ך, שזה היה סיפור תנ"ך על אליהו, שזה מאוד התאים כי יש שם המון פרשנויות ואנחנו לא תמיד מבינים, ויש את הפשט ויש כאילו, ויש יותר עמוק מזה, וזה עוזר לנו לחקור ולהבין את הטקסט שהוא לא תמיד מובן. אבל יש מקומות שלדעתי זה לא מתאים ללמידה בחברותא, זאת אומרת למשל במתמטיקה, זה לא כזה מתאים, אבל למידה בספרות, במקצועות יותר הומניים נראה לי שזה מאוד מאוד מתאים, בספרות, בתנ"ך, גם בהיסטוריה זה יכול להתאים, לשבת ולנתח תכנים מסוימים. במקצועות קצת יותר, שיש בהם יותר כאילו
מלל, פחות עובדות, כאלה שלא ניתן להתווכח עליהם ולשאול עליהם שאלות. אבל בכלל בכיתה נראה לי ששיעורים חברתיים, או בכלל לעשות איזה שהן פעילויות בחברותה, הן מאוד מעצימות, וזה גורם להיכרות. אני למשל גם כן בכפר הנוער, זה יכול מאוד מאוד להעצים ולהכיר בין תלמידים שונים, מרקעים שונים, זה מאוד מועיל ומאוד מוסיף. אבל שוב, זה לא לכל המקצועות, זה לחלק מהמקצועות, יותר לדעתי נראה לי יותר למקצועות ההומניים של המלל, שניתן לחקור טקסטים. השאלה הרביעית שאני אנסה לענות עליה זה מה המסקנות מההתנסות בקורס. אז נראה לי שבהתחלה שחולקנו לקבוצות, אז לא כל כך הבנו מה אנחנו אמורים לעשות בדיוק, ואיך, איזה מין שאלות אנחנו אמורים לשאול. אני חושבת שעם הזמן למדנו שאנחנו צריכים לשאול שאלות, גם כאלה שנראות לנו מאוד טריוויאליות ואפילו ברורות מאליהן, שזה חלק מהלמידה. גם השאלות הפשוטות, ולא חייבים את הדבר הכי מורכב והכי מתחכם שצריך כאילו לשאול את השאלות, וכמובן לנסות גם לענות עליהן. אני חושבת שחבל גם אני חטאתי בזה שעשינו את החברותות יותר עם הקרובים לנו ואלה שהנוח לנו ופחות התערבבנו. היינו דווקא קבוצה מאוד מאוד גדולה, אבל כל אחד נשאב לקרובים אליו במקום להתפזר, ואני חושבת שזה היה צריך לשים על זה יותר דגש, לפזר אותנו בצורה הומוגנית כזאת. ולא מאותו רקע כאילו כל אחד הגננות ישבו ביחד, אנחנו כאילו היה צריך לפזר. אני חושבת שכולנו הבנו שבזום זה לא עובד, כי אנחנו גרים ברחוק וצריך לעשות את זה קרוב, והנה אני עושה את זה עם עצמי, שואלת את השאלות. אז זה מסקנה שגם צריך לקחת בחשבון, חברותא צריך לשבת ביחד, וחברותא זה, אני חושבת זה גם עוד אחת מהשאלות פה, מה לדעתך המספר המקסימלי שלומדים בחברותא, זה לא מספיק 2. גם אני לא בטוחה של 3. אני חושבת שזה 4 ומעלה, זה כבר מקבל עוד למידה יותר אפקטיבית. זהו.